וברוכים הבאים למפגש החמישי של הקורס הצלחה ובאושר ומה שביניהם. במפגש הקודם עמדנו על נוסחת האושר וראינו שהנוסחה הזו מורכבת משלושה מרכיבים: הנאה, סיפוק ומשמעות, שכל אחד מאיתנו זקוק למינונים אחרים שלהם כדי לחוש מאושר. היום אנחנו עומדים ליישם את מה שלמדנו במפגש הקודם, ואני אתן לכם תרגיל שמטרתו למצוא את המרשם הפרטי שלכם לאושר, ואז נסייע לכם להכניס את המרשם הזה לתוך החיים שלכם, וכך להביא את האושר שלכם לגבהים חדשים. מוכנים? אז קדימה. נעשה את זה. לחצו על הלינק למטה כדי להוריד את דפי התרגיל, הדפיסו את התרגילים ופשוט עקבו אחרי ההוראות. מאוד לשמוע את תגובותיכם והערותיכם, אז אנא כתבו לי. ועד השבוע הבא, אני מודה לכם מאוד שהייתם איתי, ואני מאחלת לכם שבוע מלא אושר, ולהתראות בשבוע הבא.